שלום. שלום, ברכה. יש סמבוסק? מצוין. יש תרד או זאטר? זאטר. אז נתחיל עם אחד ואחד. עכשיו ניקח עוד. זה, מה זה? תרד? זאטר. זאטר. זאטר הרבה זמן לא אכלתי. התגעגעתי לזה. זה הרבה זמן לא אכלתי. זה זעתר, אוניין, סמבוסק. אלה של מי? זה כבר מישהו שלכם. משהו. אני בא מחולון רק בשביל זה. גם הזעתר וגם הטרד. עם הבצל, וואו. אנחנו פה לטיול ביער איזה שנה שעברה והתחלנו לריח לריח של הבצל מהסמבוסק פה. התחלנו לחפש ביער, מאיפה זה? ואז אני רואה מעבר לגדר פה, אני מגיע פה לגדר, אני רואה אותם. היה קשה לצאת, למצוא את היציאה מהיער הזה. לא מצאתי את היציאה, באתי, קניתי, וואי וואי, איזה טעים. אז עד החליל הזה. מה זה, סחוג? הסמבוסק זה המיוחד, הפיתה זה כולם עושים פה. אני אשאיר את זה פתוח בגלל העדים, כן. I want to take a seat also. Get some, you need take a seat. הפעם כבר לא התקשרתי אליך לוודא שיש. למה לא התקשרת? כי אמרת שעכשיו את תעשי תמיד. פעם קודמת אמרת שעכשיו תתחיל לעשות כל הזמן. Maybe I stick a seat in the shade. I'm not in the shade. No, I prefer to sit here in the shade. Oh, here it's better. You can sit here together, you have place. Don't waste the stomach on pita when you have their sambusak. It's a waste to eat the pita zaatar. Sambusak is much better. It's another level. Their sambusak is the top.
כל סמבוסק 25 אמרת? כמה? מה? כמה לסמבוסק? הסמבוסק גם 25. אז פיור הני, ריל הני. את אוהב מני את הון. אז נתחיל עם אחד זאטר, אחד טרד. אחרי שנסיים לאכול אז ניקח עוד טקאווי. אז בסדר, אז אנחנו נאכל עכשיו אחד טרד, אחד זאטר, וניקח טקאווי עוד שני טרד, עוד שני זאטר. How many we take? סך הכל 3-3. 6, we 2 and we take 4. אוקיי. אז אז סך הכל 4 זאטר, 4 טרד ואחד מכל אחד נאכל עכשיו. שלוש טק. So it's 200 shekel. 25 each. But we take home. We eat one. We share two types. And the rest we eat at home. לא, יש זמן, אנחנו ביום חופש. פיתה דרוזית is for the starters, for the amateurs. I am professional already. I have to send Niv Gilboa to try this sambusak.
ואת אסקור ניב גלבוע ולגיב דם, וואו. זה סמבוסק עם זאטה ובצל שאני כבר חצי שנה בא מחולון רק בשביל זה. אני הזמנתי 4 ו-4 זאטה, 4 טרד. כבר חיסה לנו את כל הזה של הסמבוסקים. מה, אני בא מחולון? כבר חצי שנה אני בא מחולון רק בשביל זה. בכיף, בכיף. פיתה לבנה זה למתחילים, הדבר האמיתי זה הסמבוסה כזה. זה רק בבסטה הזאת עושים, בשאר הבסטות עושים רק את הפיתה זאטר הזאת. וגם פה לא תמיד עושים, ואני מתקשר עוד מחולון, כן, לוודא שהם עושים, יש לי הטלפון שלהם. אבל פעם, לפני שבועיים שהייתי פה, הם הבטיחו שהם עכשיו יעשו כל הזמן, אז הפעם לא התקשרתי. ניב גלבוע צריך לבוא לטעום את הסמבוסה כזה, הוא השתגע. קירת ניב גלבוע. מי זה? מישהו מה? המבקר, לא, המבקר מסעדות. מי זה? זה מבקר מסעדות, שאם הוא אוהב את האוכל שלכם, אז אתם, כל הארץ יבואו לפה. באמת? אבל אם הוא לא, אתם גמורים. כאילו, אם הוא לא אוהב את האוכל, אתם, הלך עליכם, כאילו. יש מסעדות שהוא גמר עליהם, כאילו... וואי, באמת? כן. אני מכירה. הוא הכי מסוכן, יש מסעדות, לא נותנים לו להיכנס. יש מסעדות, רואים אותו, לא, אתה לא נכנס. פחדים ממנו. זה אסף גר, את השף הזה. ראיתי כאילו את הסדרה שלו. אסף גרנית, אסף גרנית. מהפכה במטבח. מהפכה במטבח, כן, כל הזה. האור באמת קשור. לא, ניב גלבוע הוא לא שף, הוא רק אוכל. הוא בא, כאילו יש לו ערוץ ביוטיוב, הוא היה בערוץ 10, היה לו פינה בערוץ 10, היה לו תוכנית בערוץ 10 של ביקורת מסעדות, בלילה כלכלי היה לו פינה, וסגרו את ערוץ 10, אז עכשיו הוא ביוטיוב, הוא הולך לכל המסעדות שבארץ, ונותן חוות דעת. אם הוא נותן חוות דעת טובה, אתם תהיו מיליונרים, אבל אם הוא נותן חוות דעת לא טובה, הלך עליכם. חבל הזמן. יש מסעדה באלעד, נסגרה בגללו. הלך. איזה מסעדה? המחבוא של עדי, אדי, משהו. כמעט נסגרה. גמר עליהם. איך הם בחרו, חבל הזמן. הוא אמר, זה מסעדה שנשרפה ופתחו אותה מחדש, וחבל שפתחו אותה. גמר עליהם, הם כמעט נסגרו. אבל אני חושב שאם הוא יגיע לפה, הוא יאכל את הסמבוסק פה, אין לכם מה לדאוג. כאילו. אבל הוא אחד המסוכן, אבל הוא מסוכן, כאילו. אז אני לא יודע אם להמליץ לו לבוא לפה, כי אם איזה יבוא ביום לא טוב שלכם, הלך עליך, כאילו. הוא משוגע. באמת? כן. או שהוא אוהב, אז אתם
מיליונרים או שהוא לא אוהב ואתם גמורים. הוא יואב, הוא יואב, אין מה לדאוג. ללא שום קשר. האם אתם רואים אותו? אבל אם אתם רואים אותו, לא יודע, תתארגנו. שהכל יהיה פרפקט. שלא ייגמר הזאתר, שלא ייגמר ה... שלא ייגמר ה... הטרד, שלא ייגמר הסמבוסק. יש מוכן זאתר וטרד אחד? אחד ואחד שנוכל? זה זאתר? כן. אוי, שוקרן. דאטה רוניינו, תמותה. You, we share this and share the spinach onion later and the rest we eat the pack.
יש סמבוסק טרד מוכן? מי טרד מוכן? אוקיי. I wait for the spinach. You shared spinach. I film it. Maybe I will send a video to this restaurant critic that we talk about it. But I talk about him. Maybe we'll come to check. Maybe we will come together. If he like it, they are millionaires. If he doesn't, they are fucked. That's what I told them. It's very dangerous. Yeah. Yeah. Yeah, he is insane. זה זאטה? זה זאטה, כן, אבל זה יצא שתיים, ארבע וארבע. אז ככה. אז אחד אחדנו, יש פה שניים, עוד אחד. זה שלושה? כן. זאטר, סבבה, נשאר ארבע תרד. כן, ארבע תרד, כן. בסדר? כן. עוד ארבע תרד. I'm waiting for the spinach. They start making our spinach sambusa. We eat one and three with the comb. Maybe I put it in the car. I put it in the car. It would get cold. Yeah. Yeah. It have to remain open. Well, it's all. The review about the Yemeni restaurant yesterday, it was good. It was a true review. Maybe we come back there one day. We try another dish than what we ate. We don't take the beef with the bones soup. It was a mistake. We take beef, other kind of beef.
also willy also one wheel But you remember what happened to us with the bicycle when we flipped backwards? With the motorcycle on high speed, not on walking speed like it happened to us. It's not nice at all. You do it wrong, flip backwards, but not in the speed of walking. That nothing happened to us. But in the speed of 50, 60, you don't survive. And if you survive, you regret you survive. Blogger by myself. Yeah. I will post this video. Four spina. We have the za'atar already. We have three za'atar, one we ate. We bought four za'atar. One we ate, we have three left. And more, four spinach, onion. One we eat and three we take. So we have top six. מה עם השוק בדלית הקרמל? פותחים אותו השבת? כן, בטח. נפתח עד חמש, שש. לפני שבועיים לא היה פתוח. שירוחי. ממתי פתוח? ממתי השוק פתוח? מהבוקר, רק בשבת. לא, אבל חודש שעבר לא היה פתוח. גם מלחמה? למה היה סגור? מתי, באיזה ימים הם פותחים בשבת? לא, אבל למה לפני חודש היה סגור? בגלל המלחמה. אז עכשיו עסקים כרגיל? כן. פה שקט, אין אזעקות בכלל? צויה. אני
هذا اللي ببلش شو دريفتين يلا على الكيكار عندنا روحوا ونرجع يعملوا دريفتين حطوا الكيكار شدوا الخاي دريفتين كان لمراد They kidnapped two of their people, two Druze, in Nablus, I think, in the West Bank, after a car accident they had. In 2 days, they got them back. They kidnapped back. They kidnapped Palestinian workers, and they also held them hostage. And they told them, if you don't bring the bodies of our two people, we slaughter your people. יש סמבוסק תרד מוכן? יש סמבוסק תרד אחד מוכן? אוקיי, ברגע שיהיה מוכן, אנחנו נאכל אחד. I thought it's ours. ארבע, אבל כשאחד מוכן אנחנו רוצים לאכול אחד.
יותר people has top priority. They gave, I think, one. Yeah, there are people. They are all one big family. Even not their family, they are Druze. Hmm? They're the one who brought those, what they did. Ah, all right, they work together. Ah, okay. אה, הללויה. הללויה. סחרון. Very hot, be careful. Yeah. She warned us. They say the market is open today. It was closed a few weeks ago because of the war. Oh, just make sure with them how to get there. One of the best, one of my favorite food. יש להם פה בארגל שחור. יא. לא, אנחנו באנו מאורגנים מהבית עם קרח, עם הכל, עם שתייה קרה. עם תרמוס, בעלי קרח. באנו להעביר פה את כל היום. כאילו באזור, לא בבקשה הזו.
אפשר איכשהו את כל הסמבוסק גם נשים באיזה קופסה גדולה שלא יתפרק לנו פה הכל? כל הסמבוסקים האלה לא מספיק הקסים בסקית, אולי עדיף שיהיה, כן, שיהיה באיזה קופסה גם, יש איזה קופסה? קופסה אין לי. סקית יותר גדולה? אבל אתה צריך ליישב אותה קצת פתוחה. כן, אני יודע. כי זה חם, תיזהר. כן, כן. יש פה שלוש, כן. טוב, אז סך הכל 200, נכון? אז סך הכל 200, נכון? יש איזה שקית יותר גדולה שנוכל לשים את כל השקיות של הסמבוס? לא, ליטר זה 25. להתפרק לנו פשוט ככה. Maybe I bring the baskets or I bring a bigger plastic. ואני... שוקרן. שוקרן, יא חביבתי. כן, בבקשה. שוקרן, מיי דיר. Thank you, מיי דיר. Gave me, I bought the plastics. ממליץ לכם על הסמבוסק, זה משהו מיוחד שרק הם פה בבסטה הזאת עושים. זה הרבה יותר ברמה מהפיתה עם דרוזית עם לבנה. וזה לא עושים בבסטות האחרות.
וואו. ננסה לשכנע אותה להעביר את הבסטה לחולון או לתל אביב, לאמצע נתיבה ילון ככה שיהיה לנו קרוב ככה השוליים של נתיבה ילון ככה יותר טוב לכם, תבואו לטייר אתם לא יכולים להעביר את הבסטה השוליים של נתיבה ילון בתל אביב שיהיה לנו קרוב? מחלף וולפסון, קרוב לי לחולון בשוליים של נתיבה ילון איך מגיעים לשוק של שפתוח בשבת? דליה? כן. לא צריך פשוט להמשיך ישר. להמשיך ישר וזהו עם הכביש. כי לפני כמה שבועות נסעתי והיה סגור, היה שומם שם. חשבתי אני מגיע למקום הלא נכון. זה היה סגור גם מלחמה? We go straight. With this road? Road 672. It's on the like past time, but past times we went there, it was shut down because of the war. בשוק הזה מוכרים הכל. מה, יום טוב. לקחנו 8 סמבוסק. אמרנו שתי פיתות, זה 50 בעלי גפן של ה-20, 70 ומים 75 ואחד כל ה-85. No. Yeah, I paid already 200. No, I have to pack it. Well, it will fall apart like pasta. It's still hot. It's after get cold. I finish the coffee, the tea. Then it gets cool a bit, and then I put it in the in one of the baskets. They donate to the soldiers. She asked the soldiers how many soldiers there are there. אנחנו צריכים שר ביטחון דרוזי. נכון? נכון? מה, לא צוחק, שחטפו לכם שני אנשים ב... שחטפו לכם שני אנשים בגדה המערבית, תוך יומיים הפלסטינים יחזירו. תוך יומיים,
תוך יומיים החזירו את האנשים שלכם. מיליטרי פוליס. We'll never forget how we traveled here the forest. We smelled the onion from this sambusak. It's a bit sensitive, this stuff. Next time I will bring plastic boxes, big plastic box. Bye, יום טוב! תודה לכל! Are you thirsty? Hola. Hmm? More? No, I drink all this. You drain it? Or can I? No, no, you drink. All right.
So they said straight. So yeah. Straight. Maybe in the same place.